לא עשיתי תהליך כזה בכלל עם קבוצה כזאת, שהיא קהילה עירונית. אני חושב שיש פה משהו פורץ דרך. מעטים בארץ היום מעיזים לדבר על חיים משותפים בצל המלחמה. אוקיי, תודה רבה. السيرورة اللي مرقناها شهادات في ظل الحرب، عرب ويهود اللي فيه هن بيقدروا يحسوا بأمان ويجوا يعبروا عن حالهم ويحكوا ويشاركوا بكل الأشياء اللي عم بمروا فيها. ממה שהתחיל מעדויות, תוך הקבוצות נוצרו סרטים קטנים. בעצם הסרטון עוסק בחיפוש אחרי הבית והמשמעות שלו. לספר לאנשים אחרים את הסיפור הזה ולעבוד איתם ביחד על הדבר הזה, זה היה גם חלק מסיפור הסיפור. כלומר, גם התהליך עצמו ולא רק התוצר, בשבילי הוא היה גם סוג של תרפיה. כל פעם שאני נוסע למפלסים זה מבחינתי חזרה הביתה, אז תאונה, זה לחזור לאיזה בית שאין בו חיים. ב7 באוקטובר, 150 מטר, זה השער של הקיבוץ, הייתה שם לחימה, נרצחו שם אנשים. עיתון של 6 באוקטובר, נשאר על השולחן. מה חסר לי? חסר לי הבית שלי, החיים שלי. המון מחשבות מעבר בית אחד. قصة فيلمنا هو عني، كوني جزء من عائلة من قصتهن في بداية الأربعينات، فيها علاقة بين حياتنا اليوم وحياتنا قبل، وطبعاً فيها تطرق للوضع اليوم. إذا إحنا موجودين في محل وما قدرنا نعبر عن نفسنا فيه ونجيب قصتنا، فما في قيمة لوجودنا هناك. تفضلوا. יש זכות קיומית לפלסטינים לחיות את החיים העצמאיים שלהם, ויש זכות היסטורית, מציאותית, לישראלים, למדינת ישראל. אני באמת רוצה שהמדינה שלי تجيع للشباب العرب شيء. أهمية التوثيق اللي عملناه مع بعض خلق جو للتعاون المشترك بين العرب واليهود في مدينة مختلطة مشتركة مثل نوفا جليل. كمان أثبتنا إنه ممكن التعاون وننتج إنتاج اللي هو جدا مفيد. בלילה שלפני שהבת שלך התגייסה. אתה זוכר את התחושות שלך? כן. את הדאגות, את החששות. עכשיו לא בשביל זה הבאתי אותו לעולם. ואני מבין אותך כאבא. מצד שני, אני בקונפליקט מסוים. אני, כערבי, צריך להוכיח את הנאמנות שלי. ובאמת, הרצון לתת ולהיות חלק אינטגרלי בחברה הישראלית. אבל חלק שווה, לא חלק שיוגדר כל פעם מחדש לפי הסיטואציה בשטח. בוא נהיה קטן. אוי, המפגש איתך הוא פשוט כיף לי כל פעם. הדדי. تفضلوا.